הבית. בוא נרד לשם. בסדר, סרח אמר שיש שם מומינים שמנמנים. אל תשכח שאתה לא בחושר, יקירי. מה המצב? לא ראיתי כלום, אל תדאגי, אין שום חיות בסביבה. באמת? אולי נאכל אותו? בסדר, אבל רק אם לא נמצא משהו טעים יותר. איפה המומינים שסרח הבטיח לנו? הניחו את האבן הזאת כאן וייכנסו מיד פנימה. תוותר על זה, יקירי. למה לוותר? אני מת ברעב ויש חבורה של מומינים בתוך הבית. למה הם מחכים לנו כל כך בשקט? זה לא מוצא חן בעיניי. הם מאופנים מרוב פחד, זה הכל. למה יש כאן אבן? מה קרה? המומינים הצילו אותך מתביעה. זה מביך. כן, זה באמת די מביך, בייחוד משום שרצית לטרוף אותם. טוב, אז אני מוותר על העניין הזה.
אז בוא נלך מכאן. בסדר, רק אקפוץ. מה העניין? אני לא מסוגל לקפוץ, כנראה הייתי בכלוב יותר מדי זמן. אבל אתה מסוגל לשחות, נכון? כן. שממנו הגיעו לכאן הנמרים, חכה עד שאתפוס את צרח הנבל. אוי ואבוי, איך נצא מכאן עכשיו? נצטרך לחכות לסירה שתעבור כאן. זה אומר שאולי נהיה תקועים כאן כמה ימים. כמה ימים? כשהם יגיעו לכאן הם ימצאו רק גל של עצמות שטופות ויבשות. זו בעיה, בדרך כלל לא עוברות כאן הרבה סירות. בוקר טוב. צנופקין, מה אתה עושה כאן? חשבתי לדוג כאן דגים, אבל יש כאן יצורים שלא מוצאים חן בעיניי. הצילו! זה מה רמלולי? אולי הנמרים מנסים לטרוף אותו. בסך הכל אמרתי לך לא לאכול את הצמחים שלי! זאת לא סיבה להתרגש! הצילו! הוא תמיד נתקל בכל דבר. אפשר לעזור לו? לא. רמלין, אתה בסדר? כן, אבל הקרנות בצרות. אוי ואבוי. אולי מישהו מכם יודע איך מחלצים קרנף שנתקע בתוך קיר? אפשר לנסות לנסר את הקרשים, אבל כדאי להיזהר בזה מאוד. בהחלט. צריכים בתור חיות בית, הם חמודים, שקטים ונאמנים.